כן. נעים מאוד חבר'ה. אנחנו שוטרים בלי זהות, שהגענו להחלטה משותפת לעשות מעשה חוץ לנהלי המשטרה. החלטה זו, אנחנו בעצם מודיעים באופן חד וברור: אף פושע נמלט להשתמש בכוחו על מנת להרוס לשוטרים. במקרה שלפנינו מדובר בפושע עלוב ומנוול. אין ספור אינסידנטים אשר בהם הוא ביצע ירי לעבר שוטרים בתחנה ומחוץ לתחנה. הבחור כאן על ידי, בכל יום הוא פשוט מנסה להרוס לשוטרים את הלילה והורג אותם בשעות 4 לפנות בוקר, צעד אחרי צעד. הוא מרסס אותם בתחנה, הוא מרסס אותם בליג'ן, מנסה לעשות עליהם כל מיני מניפולציות דרך הטלפון, הוא עושה דברים הזויים. כן, אנחנו כשוטרים, לפי המחויבות שלנו כלפי המדינה, לוקחים את החוק לידיים. בעצם באים ללמד את לקח את הבחור פה לידינו. אתה יכול להגיד נאום? אנחנו מבטיחים, דבר כזה יותר לא יחזור על עצמו. ואם הוא יחזור לעצמו, אנחנו כבר נפתח בחקירה ממלכתית, שבו כלל פיקוד המשטרה יעלה לדין ויצטרך להביא נאום משלו למדוע מתמשך הטרור והפשיעה פה בעיר בצורה כה חריפה כלפי שוטרים. זהו אני, השוטר האנונימי שלכם להיום. ביי. אפשר לה... 1 minute later. אני מרקו גמיז, פושע מאוד גדול בלוס סנטוס. שעשיתי מוות למשטרה ורצחתי הרבה מאוד שוטרים. מתנצל על כל המעשים שלי. עשיתי את זה בשביל כסף ותאווה וכוח בעיר הזאת. והשוטרים שתפסו אותי הם שוטרים מאוד אכזריים, אבל אני בכל זאת מתנצל. למה? כי פשע זה לא משתלם. אני עכשיו הולך לקבל את גזר דיני. לקחו לי את החופש, ריבון העולמים. לקחו ולא החזירו אנשים רעים.